כל אמא יודעת שהיריון אינו בהכרח מצב קל להתמודדות, אך כאשר הוא משולב עם דלקת מפרקים שגרונתית, הרי הוא הופך למאתגר במיוחד. על ההתמודדות עם המחלה בזמן ההיריון ועל הטיפול המיוחד הנחוץ בסרטון הבא. קיים קשר דו-סטרי בין הריון ודלקת מפרקים שגרונית. מצד אחד להיריון יש השפעה על פעילות דלקת המפרקים, ומצד שני יש השפעה של דלקת המפרקים על ההיריון, על העובר, על הלידה ועל ההנקה לאחר מכן. במהלך ההיריון נוצר אסטרוגן והורמונים שונים אחרים. הורמונים אלו יש להם פעילות מיטיבה עם פעילות המחלה. ועד 80% מנשים במהלך ההיריון ירגישו הטבה והקלה בתסמינים של דלקת המפרקים. וחלק אפילו ייכנסו להפוגה מלאה והרגשה נפלאה. אבל השפעה זו היא זמנית, ולאחר הלידה אצל מרבית הנשים תהיה התלקחות של המחלה תוך 3 חודשים. במחקר אחד 90% מנשים הייתה התלקחות לאחר 3 חודשים מאז הלידה. ולכן מיד לאחר הלידה יש ביחד עם הרופא, הראומטולוג המטפל, לתכנן איזה טיפול לקבל בחזרה, מה מותר, וזה תלוי גם במידה והאישה מתכננת הנקה או לא. מה ההשפעות של דלקת המפרקים על ההיריון עצמו? א', כפי שציינתי, יש לבדוק אותם נוגדנים שציינתי אותם מקודם, שיכולים לפגוע בלב העובר אצל נשים עם תסמונת סjögren. במידה וקיימים נוגדנים אלו, האישה צריכה לעבור החל משבוע 14 אקו עוברי כל שבועיים, וחייבת להיות במעקב זה תמידי עד שבוע 24-26. נשים המטופלות בסטרואידים במינון עד 20 מיליגרם, יכול להיות ילודים עם עובר קטן, ולכן יש מעקב ויש לצורך למעקב אחרי גדילה של העוברים עצמם. במידה ואין פגיעה במפרקי הירכיים, אישה עם דלקת מפרקים שגרונית יכולה ללדת לידה טבעית רגילה. אבל אם המחלה או הטיפול פגע במפרקי הירכיים, יש הגבלה בכושר פיסוק של האגן, לכן יש לתכנן לידה בניתוח קיסרי. אם האישה מעדיפה להניק, יש להבין שהתרופות היחידות שמותר לקחת בתקופה הזאת היא רק מקבוצת הסטרואידים במינון עד 15 ל-20 מיליגרם, ללא טיפול נוסף. כי כל התרופות האחרות מופרשות בחלב ויכולות לפגוע בעובר. היריון באישה עם דלקת מפרקים שגרונית דורש מעקב של ראומטולוג מטפל, דורש מעקב של מרפאת סיכון גבוה, וביחד בשילוב של המטופלת, רופא נשים וראומטולוג ניתן להצליח ולהביא ילד בשמחת חיים למשפחה.